התחלה של נחל חלרים, אחלה זולה מקסימה, בקצה מבשרת, ירושלים. אפשר לראות מעלה את שייח' עבדל עזיז, מתחם הירדני של הליגיון, שחלש פה על כל האזור והסביבה, וחשוב, לכבוש אותו ב-67. להגיד לכם שעד 67 כל האזור הזה לא היה בידינו, במיוחד מאחורה. וכאן מבשרת, חדשה, מקסימה, יפה וטובה, ונחל חלילים. נושא ההתחלה של המסלול שלנו, אפשר לראות אתו, שביל וילונים, יורד למטה ולימינה, חום מוסתנים, משאירות לחלק התחתון, צנירים יפים, מעיין, עד עמק הארזים ומטה. אז אחלה מסלול, גם לקטנטנים, גם לגדולים. וחומן דבעי, אז לא תהיה לי מאפי מכניס ולאכל תניבים.